do it. Wow. Sehr viel. סתם שאלה, אתם נחשבים כאילו היפראקטיביים בחיים הרגילים? לא. זה מה שיפה, זה מה שיפה. אני מוצאת את זה יפה מאוד, שהיפראקטיביות בעצם זה הגדרה שלילית לאנשים שיש להם פשוט רמות אנרגיות מעל הממוצע. שברגע שמנטפים את זה, נכון? צריכים ריטלין. אם נסתכל על זה ככה, אז כן. נכון? כולכם כזה, נכון? כי אחר, אתם אנשים... מה רצון לעשות? כן, אבל אתם אנשים עם הרמות אנרגיות מעל הממוצע. נכון? יפה, יפה. שמחתי לראות. מעולה.